אנחנו, הלל ואני, צוות פוינטר, ונדבר היום על מה שאתם רואים בתפריט, על ספורט מוטורי בכלל, בעולם, בישראל, על ישראלים שיוצאים, נהגים ישראלים, רוכבים ישראלים, שיוצאים מהארץ להתחרות בחול, למרות כל הקשיים ודי בהצלחה, גם קצת על עצמנו, ובואו נתחיל. ספורט מוטורי בעולם. בואו רגע בהרמת יד, תגידו לי מי מכיר את הדמות מימין, עם הסרבל האדום? נו, אל תתביישו, תרימו. אוקיי, ומי מכיר את השמאלי? זה מה שרציתי, שפחות יכירו את השמאלי. יופי, אז הימני זה שום אחר, כמובן. לצערנו הוא כבר לא כמו שהוא היה פעם, אבל אני חושב שזה אחד מנהגי המרוץ המוכרים ביותר. וזה דמות שמוכרת יותר, לפחות לנוכחים פה, מהטניסאי, מג'וקוביץ', שהוא היום הטניסאי מספר אחת בעולם. עכשיו, מה אני רוצה להגיד בזה? שספורט מוטורי בעולם, לא הגזמתי ולא שמתי את התמונה של מסי, אבל ספורט מוטורי בעולם הוא פופולרי לפחות כמו כדורגל, כמו טניס, כמו כדורסל, אם לא יותר במקומות מסוימים. ואנחנו יכולים להסתכל מרחוק בקינה על המצב של הספורט המוטורי בענפי הספורט בעולם, אבל ובתקווה שיהיה אצלנו גם כן קרוב לזה. למה הספורט המוטורי הוא כל כך פופולרי? ספורט מוטורי הוא משהו שכל אחד איכשהו מגיע להתעסק בו, לאו דווקא בספורט, אבל במוטוריקה. כל אחד מאיתנו פה נוהג, כל אחד יודע מה זה מכונית, וכל אחד רוצה לנהוג, אתם יודעים מה, לא כל אחד, אבל מעריכים את מי שנוהג קצת יותר מהר ממה שמותר וממה שאפשר. סביב הספורט הזה יש מערכת מאוד מאוד גדולה, מערכת כלכלית, הרבה מאוד כסף מסתובב סביב העניין, והוא בא לידי ביטוי דרך חסויות, דרך זכויות שידור, כרטיסי כניסה לאירועים. יש מרוצים באירופה לפחות שיש בהם מעל 100,000 צופים. אחד כזה היה בוולנסיה לפני שבועיים, הסבב האחרון במוטו ג'י פי. יש שם 110,000 איש, אם אני זוכר נכון. כל מיני אביזרים, מרצ'נדייז, אתם יכולים לראות בתמונה למטה, של פרארי לדוגמה, שזה מותג שמלבד למכור מכוניות, אז כמובן יש לו הכנסות גדולות ורבות מכל מיני ספלים וחולצות וכובעים והשד יודע מה, אגרות ותיירות. תיירות זה מנוף כלכלי מאוד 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 גדול. נוכחתי בעצמי, עברתי לירדן 4 פעמים כדי לראות כצופה, לא כמתחרה ולא כשום דבר כזה, לראות כצופה את תחרות הרלי שהיו שם עד לפני 3 שנים, ושילמתי את שלי, וזה לא רק אני, אלא זה כל האנשים שבאו שם להתחרות, והצופים שליוו אותם, והחברים שלהם, והסיוע. קיצור, אם היינו זוכים פה בארץ לארח איזשהו מרוץ מהסבב הבינלאומי כלשהו, אז גם אנחנו פה בישראל היינו נהנים מהכנסות רבות ותיירות, בטח לא תזיק לנו. תקשורת זה משהו שכמובן, דרך אגב, דובר פה בפאנל, באספקטים השונים, טלוויזיה ודיגיטל וכו', אבל אם תשימו לב, תראו שדוחפים לכם את הספורט המוטורי הזה, אם תרצו או לא תרצו, ואם הוא פופולרי בישראל ואם הוא לא פופולרי, וכל אחד חשוף לו לידיעות כאלה ואחרות בחדשות, וכמובן גם באינטרנט. אני רוצה לראות לכם פה איזשהו קטע קטן. זה קטע מהמרוץ שנערך לפני חודש במלזיה, סבב הלפני האחרון במוטו ג'י פי, בין רוסי לבין מרקז, מי שמכיר. מה עכבר? אוקיי. בואו נראה. יש סאונד?
טוב, בלי סאונד זה פחות מליב. יפה. צריך את הקריין האנגלי שנותן פה קצת יותר מזה. קיצר, יש פה מאבק מטורף בין רוסי למרכז. יש פה הרבה מאוד יצרים על המסלול, וזה המהות, זה לב ליבו של הספורט המוטורי, המאבק הזה. לפעמים זה נגד השעון של רוכב בודד כל פעם, או נהג בודד, ולפעמים זה אחד מול השני, ואז זה הכי מעניין והכי מרתק לצופים. אם תוכל לסדר, זה נחמד. אם לא, אז יש צ'אנס נוסף בסוף. I'm sure you are back at home. This is the battle we wanted after everything that's happened this weekend. And we are getting it. Marquez third, just down towards turn 50. Petrosa still leads the way from the rear. בסדר, נעצור כאן, נראה עוד איזשהו, תמשיך לזה אחר כך. זהו, הזמן רץ ואין לנו הרבה, אז אני אדלג הלאה. ישראלים בסצנה העולמית, אנחנו, למרות שפה בארץ הספורט המוטורי לא הכי מפותח וניגע אחר כך למה, אבל הרבה מאוד ישראלים בענפים שונים משתתפים באירועים האלה בחו"ל, וחלקם, למרות הקשיים שנובעים מהעלויות ומה... חוסר מודעות ומחוסר החשיפה, בואו נגיד, מאוד מצליחים. להזכיר בכמה בלי שמות, אז יש לנו ארבעה נהגי פורמולה שמתחרים בפורמולה 3 ומרוצי GT בהצלחה, ונהגים לרוכבים, רוכבי אופנוע, אם זה היה ברומניאקס, אם זה ברוף אוף אפריקה, שלקחו מקומות ראשונים, פודיומים, אליפות רומניה לרוכב בקטגוריית סופר בייק, ועוד ועוד, לא עברתי על הכל, אבל יש לנו פוטנציאל ורוצים וצריכים לממש אותו. בקצרה עלינו, אז הלל ואני, שנינו קודם כל מסתכלים באינטרנט בקשר לפאנל הקודם, כבני 50 ו-60 פלוס, אז אתם יכולים לפנות גם אלינו באינטרנט, זה בסדר. ואנחנו משתפים פעולה כבר 10 שנים ביחד. אני חושב שהנקודה העיקרית שמחזיקה אותנו ביחד כל כך הרבה זמן ובהצלחה זה העבודה צוות. העבודה צוות טובה, זה חשוב מאוד. רשמתי פה פלוס ליד העבודה צוות, כי זה לא רק עבודה צוות שלי ושל הלל, אלא זה עבודה צוות עם מעגלים נרחבים נוספים, והראשון ביניהם זה חסויות, זה נותני חסות, זה ספונסרים. אנחנו נהנים מחסויות של פוינטר, 3M, טויו, ICL ועוד רבים וטובים, שבלעדיהם אי אפשר, הספורט הזה הוא מאוד יקר, והעבודת צוות גם איתם, בשיתוף עם העבודת צוות, עם התקשורת, עם אלה שנותנים לנו את הבמה, את החשיפה, אם זה באמצעי אינטרנט, אם זה בטלוויזיה, היא המפתח להצלחה שלנו. ורציתי, נדלג פה רגע על איזה ראלים עשינו, רציתי להראות לכם רגע סצנה אחת, איך זה נראה אצלנו בתוך הקוקפיט, בקצרה, חצי דקה. אתם יכולים לראות, אני נוהג, הלל לידי, מקריא את הניווט, וככה זה נראה, ומצלמה מהצד, תכף תראו את זה מקדימה. מישהו עוד רוצה להצטרף? זהו, ככה זה יום שלם, בדקר זה שבועיים שלמים, נחמד. ילד, כמה מילים על הצהובה? שלום לכולם. קצת על הצהובה, יש לי 2 דקות לדבר על בנייה של כמה שנים טובות, אז קודם כל מדובר על צבע צהוב, הכלי הוא צהוב כמובן, מההתחלה ועד היום. מכלולים של מיצובישי,
כאשר כל הבנייה של הכלי היא בנייה לפי תקן FIA, שהוא תקן בינלאומי במרוצים, בבניית מכוניות ועוד חוקים אחרים, אבל כמובן לגבי הבנייה, ההתייחסות היא כמובן בראש ובראשונה לבטיחות, כל מה שקשור לבטיחות של הנהג ושל הנווט, במידה ומתהפכים, במידה וקורה משהו, מערכות שהן מערכות לכיבוי אש, מערכות אוטומטיות, מערכות שאוחזות אותנו בתוך הרכב, רצועות, שש נקודות, קסדות, כל מה שקשור לבטיחות הוא תקן מסודר ועובד באותה צורה על כל הרכבים ומתעדכן לאורך כל השנים, כל שנה. המקום היחידי כמובן שהתקן הזה לא עובד זה בארץ. בארץ יש לנו תקנים משלנו. הרכב עצמו, אנחנו יכולים לנוע איתו כמעט בכל מקום בעולם, למעט בארץ. הבנייה שלו היא בנייה כמו שבונים רכב. זה לא רכב משופר, זה רכב שבנוי מהתחלה ועד הסוף, שלדת צינורות ומערכות שמותאמות למרוצים, אם זה בולמים, אם זה מתלים בכלל. כל המערכות האלה הן בנייה עצמית, תוך, כמו שאמרתי קודם, שימוש במכלולים של מיצובישי. הרכב הזה בנוי להישרדות ארוכה, והניצחונות שלנו בעולם הם מתוך ההצלחה של הרכב בתור רכב שורד, ושלנו בתור צוות שורד. הגיל שלנו במרוצים הוא בין הגבוהים שיש, וגם זה תורם לביחד הזה של משהו שהוא אפשר להגיד שפוי, ולא יוצאים לאיזשהם מסעות שהם מהירים וקורה בהם תאונה כזאת או אחרת ולא מגיעים לסוף. תודה לכולם. טוב, בקצרה ממש, כי נגמר לנו הזמן, ספורט מוטורי בישראל, אז מאז ועד היום, ככה, אנחנו עושים ספורט מוטורי כבר הרבה מאוד שנים, מי שזוכר את ימי אשקלון, האליזים עם מרוצי רלי קרוס, וזה המשיך דרך ליגת אנדורו וליגת רלי וליגת מוטוקרוס שהיו פה הרבה לפני שחוקק חוק. עם השנים חוקק חוק, ובא לידי ביטוי בסופו של דבר פחות או יותר לפני 5 שנים, ומאז הכל ירד ונרגע, ולצערנו זה בגלל שאנחנו תחת רגולציה ותחת תקנות ותחת מכשולים בירוקרטיים כאלה ואחרים שאין אותם בעולם. יש פה רשות ממשלתית והכל נעשה לפי חוק, וזה תוקע אותנו, ואני מקווה שזה ישתנה וזה יראה כמו בשאר העולם, שיש התאחדויות עולמיות, FIA, כמו שיש פה את ממסי שהיא הנציגה שלהם, ומיישמים חוקים ולא צריך להמציא את הגלגל. הענפים עממיים, זה המפתח לספורט שלנו, ואני חושב שענפים כמו הג'ימקנה שאתם רואים פה בתמונה, או קליו קאפ, משהו זול יחסית שמשותף לכולם, זה העתיד, כמובן ילדים, אתם יכולים לראות בתמונה רוכבים צעירים, שעליהם אנחנו צריכים להתבסס, כי ככה אנחנו נגיע להצלחות בבינלאומי יותר מהר. מסלולי קבע ותשתיות, אין לנו פה שום מסלול, ומה יהיה מחר, אני לא נביא, אבל אני מקווה שיהיה טוב. זהו, להראות לכם את הסוף, אין לי זמן, אז אני מתנצל, וסיימנו. תודה.